בספר החוקים של הפשע יש חוק אחד שכולם מכירים. אם מישהו פותח עליך, אל תהרוג אותו. תן לו לחיות בידיעה שהמוות מתקרב אליו, שאתה בדרך אליו. למרות שעמוס אוריון הבטיח להוריד אותי ברגע שהוא יצא מהכלא, ידעתי שהוא לא יבוא אליי. הוא מכיר את החוק. הוא ירצה ליהנות מהפחד שלי. אבל אני אין לי פחד. פיטרתי אותו.